אנחנו עושים אתנחתא קצרה בפלילים, ואנחנו עוברים ללקראת יום ההתרמה הקרוב של אגודת אקים. יתקיים משחק כדורגל קצת שונה ומאוד מיוחד. אם יש באצטדיון הכדורגל באשקלון, התקבצו להם סלבריטאים למשחק ראווה נגד עובדי עיריית אשקלון, והתוצאה בתום המשחק מפתיעה גם היא. עדי בן שושן עלתה אתמול למגרש עם נבחרת הכוכבים. כשהגיע אמש לאצטדיון הכדורגל באשקלון, נתקל בשחקנים לא שגרתיים. סלבריטאים לובשי מדי ספורט שיחקו נגד עובדי עיריית אשקלון. חלקם שרים, חלקם שחקנים, חלקם, את יודעת, ואף אחד פה לא שחקן ממש. כולם בעצם פה על תקן של, את יודעת, של יותר פאן, יותר ספורט. האירוע נערך בחסות מלון גני דן בעיר לקראת יום ההתרמה הקרוב של אקים, עבודה לאומית לאנשים עם פיגור שכלי שחבריהם נהנו לצאת משגרת היום-יום ולספוג קצת אבק כוכבים. זה עוזר לנו, זה כמו מצווה הוא עושה, זה עוזר לנו, יום מאוד שמח. מרגיש כאילו בסדר ושמח, כאילו מצב רוח. כולנו מדברים למען ילדי אקים, לעזור להם, להיות איתם, שישתלבו איתנו. זה שכולם, גם הכוכבים ושחקנים, וכולם מדברים על דעקים, אין ספק שזה יעלה את המודעות. בין השחקנים שתרמו מזמנם היקר היו קובי פרץ, נטי רביץ, רודריגו גונזלס, ובראשם הקפטן אק יבני, שאף הבקיע שער והשווה את התוצאה מול הנבחרת האשקלונית. מה שחשוב זה שהבאנו לדרום, ו... לשמח את הילדים קצת, ונבחרת האומנים תמיד שמחה לבוא לאן שמזמינים אותנו. המשחק עצמו לא התעלה לרמה גבוהה, פרט לכמה הזדמנויות נפלאות לשני הצדדים להבקיע שערים. אבל את הצופים פחות עניין המשחק, ויותר הכוכבים שהתרוצצו על המגרש. מה, אני מתחיל קצת שבאו ככה כל המעודדים צועקים לקובי פרץ? מצוין, גם אני צועק קובי פרץ. אני חושב שהוא שר יותר טוב מאשר לשחק כדורגל. אנחנו רק שבינתיים רק נותנים להם, כי למדע את לא נעים, כאילו, תושבי הדרום, ילדים, אז אמרנו מקסימום נותן להם להוביל בגול אחד, לא יותר. אבל עדיין ספורט זה ספורט, וכל נבחרת רוצה לקטוף את הניצחון. אף שהניצחון האמיתי יהיה ביום ההתרמה שיערך בשבוע הקרוב. ואם נשארתם סקרנים, אז המשחק יסתיים בניצחון 2-1 לעיריית אשקלון. אני יודע, שרון!